יפה של אורן סבי. סגל מחטיא שוב משלוש. יפה לידיים של טסלר. גוט לא בנפדל. מסיים את זה יפה גולן גוט. יש לו כבר 18 נקודות. גוט עם 18, מיטשל עם 16 ונועם אביבי הוא עם 10. גוט חופשי לגמרי, ואת השלשות האלה הוא לא מחטיא. מי היה מאמין שראשון לציון תשחק בחמישייה הזו במשחק האחרון שלה של העונה? גוט פוגע גולן גוט.